היי כולם, אני שבי מ-Simply Talk Hebrew. קודם כל, לפני הכל, אני רוצה להסביר למה לא שמתי פרק בפודקאסט. אז השבוע היה לי שבוע קצת קשה עם קומפיוטר, עם המחשב שלי. היה לי קצת מים, הנה, זה פה. הדבר הזה, אני שפכתי מים בטעות, אם זה בטעות אני שפכתי וזה נשפך על המחשב, וזה היה ממש באסה, ואני הלכתי לחנות, ואז הם אמרו מחר, ובישראל זה ככה לפעמים, הם אומרים תבואי מחר, ואז אני באה, ואז הם אומרים לא, תבואי מחר, ואז אני באה, והם אומרים לא, תבואי מחר. בקיצור, אתם מכירים, זה היה ממש באסה. בקיצור, לא היה לי מחשב כל השבוע, וזה לא כיף להיות בלי מחשב, ולכן אני לא יכולתי לעשות פרק ולהקליט, אז אני מצטערת. אבל אני שמחה שאני פה. היום אנחנו נעשה משהו מאוד חמוד, בסדר? אני רוצה לדבר היום על סטריאוטיפ מאוד חמוד שיש לנו בישראל, ואני חושבת שאתם מכירים את הסטריאוטיפ הזה, אוקיי? מה זה הסטריאוטיפ? הסטריאוטיפ הוא של אמא פולניה. A Polish mother. מה זה אמא פולניה? למה? למה סטריאוטיפ של אמא פולניה? אז בעצם זה משהו שיש לנו כבר באנגלית ואולי גם בשפות אחרות. באנגלית אנחנו קוראים לזה Jewish mother, אוקיי? אבל בישראל, בגלל שיש לנו יהודים שבאים ממרוקו ובאים מסוריה ובאים מאיראן ולבנון וכל מקום, ויש גם מפולין וגם מרוסיה, אז בישראל אנחנו לא אומרים אמא יהודייה, Jewish mother, אנחנו אומרים ספציפית אמא פולניה, וזה הסטריאוטיפ. אז וזה חלק מאוד גדול מהתרבות, the culture, התרבות בישראל. אז כשאנחנו אומרים, וואו, איזה אמא פולניה, what a Polish mother, בסדר? מה אנחנו מתכוונים? אז לאמא פולניה יש כמה דברים שהם מאוד סטריאוטיפיים. עכשיו, אני רוצה לפני הכל להגיד, זה לא אמיתי, זה סתם סטריאוטיפ, אבל זה ממש קריקטורה, בסדר? זה לא באמת אמיתי, זה לא מציאותי, down to earth, אבל זה באמת משהו שהוא כיף, והוא משהו שאנחנו אוהבים לומר. אז מה באמת המאפיינים, המאפיינים הסטריאוטיפים הקלאסיים של אמא פולניה? אז הראשון הוא שהיא כל הזמן חושבת על בריאות, אוקיי? היא כל הזמן שואלת, את אכלת? שתית? אולי תיקח סוודר, אוקיי? היא כל הזמן דואגת על הבריאות. והיא בטוחה שכל כאב קטן, מה יש? תדבר עם דוקטור לוי, תדבר עם דוקטור כהן, התקשרת? דיברת עם הרופא? אוקיי? כל הזמן היא דואגת על בריאות. אוקיי, 2, יש לה הקרבה. המילה הקרבה זה בא מהמילה קורבן, sacrifice, קורבן ממש בתנ"ך, ואנחנו משתמשים בזה כמו להקריב, זה גם ממש to sacrifice, כמו בתנ"ך שהיו קורבנות, אבל גם בעברית מודרנית אנחנו משתמשים ב-sacrifice, בסדר? אז היא אמא פולניה, הסטריאוטיפ זה שיש לה הקרבה עצמית, בסדר? אני עושה הכל בשביל הילדים, אבל היא גם אוהבת לדבר על ההקרבה. ההקרבה העצמית היא כל הזמן היא אומרת את זה בעדינות, gently, או לא כל כך בעדינות, אוקיי? אז היא עושה הכל בשביל המשפחה ובשביל הילדים, ויש משפט מאוד שכולם מכירים, שהיא אומרת, לא נורא, אני אשב, זה ממש מצחיק, היא אומרת, אני אשב לבד בחושך, I'll just sit alone in the dark, בסדר? אני אשב לבד בחושך, העיקר שאתה תהנה, אוקיי? The most important thing is that you'll have fun, בסדר? לא נורא, אני אשב לבד בחושך, העיקר שיהיה לך טוב, בסדר? אז זה הקרבה עצמית מוחלטת, טוטלית, אוקיי?
שלוש הולך ביחד, וזה אשמה. אשמה זה דבר מאוד מאוד חשוב אצל אימא פולניה. אשמה זה guilt, בסדר? אז היא הרבה, כל הזמן היא עושה, וזה קצת פסיב אגרסיב, בסדר? אז היא אומרת, מה? אתה לא התקשרת? אז יש סיפור מאוד מאוד מפורסם, famous בישראל, על אימא פולניה שהיא קונה סוודר לילד שלה, והיא קונה שני סוודרים, אוקיי? סוודר אדום וסוודר כחול. והוא בא לבית לבקר את האמא, והוא לובש את הסוודר החדש, כי הוא רוצה לכבד, to honor, הוא רוצה לכבד את אמא שלו. אז הוא לובש את הסוודר הכחול, והיא אומרת, למה אתה לא לובש את הסוודר האדום? אתה לא אוהב את הסוודר האדום? אוקיי. אז זה כל הזמן אשמה רגשית, גילט, כל הזמן, או כמו כזה, טוב, אל תדאג לי, אני כבר רגילה, I'm used to, אני כבר רגילה להיות לבד, או אני רק אומרת, אוקיי? עכשיו, אני חושבת שזה לא אימא פולניה, זה סטריאוטיפ של הרבה מאוד אימהות, מכל מיני מקומות, גם אימא רוסיה, וגם אימא הונגרית, וגם אימא מאיטליה, וכל מיני מקומות, וגם, אני חושבת, גם אימא לבנונית ופלסטינית, אני חושבת שיש כל מיני אנשים שמדברים ככה. אוקיי, אז אמרנו, היא חושבת על בריאות, הקרבה, אשמה, guilt, וגם הרבה שליטה. שליטה זה control, בסדר? אז שאלות, מה, לאן הלכת? עם מי הלכת? מתי אתה תחזור? למה אתה לא מתקשר? אוקיי? גם כשהילדים גדולים, זה קשה לה להבין שהם עכשיו אנשים, אוקיי? היא חושבת שהם ילדים, והיא צריכה כל הזמן להבין ולשלוט to control. אנחנו מאוד מאוד אוהבים את האמא הפולניה. 5, יש לה דרמטיות, אוקיי? כל הזמן, מה? אתה יוצא בלי סוודר? כל כך קר, אוקיי? אתה תקפא, you're gonna freeze, אתה תקפא, בסדר? יש הרבה דרמטיות רגשית, אוקיי? 6, היא מבשלת. אוכל זה דבר מאוד מאוד חשוב, וכל הזמן יש אוכל ואוכל ואוכל, ותאכל וככה וככה, והיא מכינה הרבה מאוד אוכל. היא אומרת שיהיה אם יבואו אורחים, ואם לא אוכלים, אוי ובוי, אם אתה לא אוכל מה שהיא אוכלת, מה לא טעים, בסדר? אז הרבה גם עם האוכל. והדבר השביעי זה שהיא מאוד מעורבת, she's very involved, אוקיי? ולפעמים היא גם מתערבת, שהיא butts in, בסדר? אז היא מאוד שואלת כל הזמן על העבודה, על החיים, על הזוגיות, the partnership, the relationship with your spouse, ולפעמים היא גם נותנת עצות זה advice, וגם כשאנחנו לא רוצים את העצות שלה, היא כל הזמן נותנת. אוקיי? אז בשבילנו, אמא פולניה זה אייקון תרבותי, cultural, אייקון תרבותי, יש לנו סאטירות, יש לנו הרבה סיפורים, וגם היום זה חלק מאוד גדול מההומור הישראלי, והוא קצת נוסטלגי גם. אני רוצה לתת לכם עכשיו סיפור קצר של יום רגיל בחיים של אמא פולניה טיפוסית. טיפוסית זה typical. אז בבוקר, האמא קמה מוקדם, עוד לפני השמש, כדי להכין קפה, עוגה קטנה וסנדוויצ'ים. היא לא צריכה לקום כל כך מוקדם, אבל היא אומרת, אם אני לא אקום, מי יכין? הרובוט. אוקיי, היא מתקשרת לבן שלה ב7:30 ואומרת, אני רק בודקת שאתה קמת, אוקיי? אני לא רוצה להעיר ב7:30, רק לשאול אם אתה כבר ער. אוקיי, בצהריים, היא מתקשרת לבן, מה שלומך? הוא אומר, אמא, אני בעבודה, אין לי זמן לדבר. היא אומרת, לא, זה בסדר, אני רק רציתי לדעת אם אתה אכלת משהו חם. אכלת סנדוויץ'? מה זה סנדוויץ'? סנדוויץ' זה לא אוכל. תבוא, אני מבשלת משהו. תבוא ותיקח. אני לא מבינה איך אתה שורד. How do you survive? איך אתה שורד? מה זה סנדוויץ'? אוקיי. אחרי הצהריים היא הולכת והיא פוגשת חברה ברחוב. היא אומרת לה,
הבן שלי הוא עובד כל היום. אני אומרת לו, תנוח, תאכל, אבל מי אני? הוא לא מקשיב, מי אני בכלל? אחר כך היא חוזרת הביתה ועושה סיר גדול בגודל של אמבטיה of a bath, כי אולי מישהו יבוא. אבל אף אחד לא בא, אז היא עושה הרבה קופסאות והיא שמה את זה בפריזר. בערב הבן לא מתקשר. האמא יושבת על הספה, מדליקה את החדשות, אומר, לא התקשר, לא התקשר, טוב, כנראה שהוא עסוק. טוב, העיקר שהוא בריא, אני רק אומרת, טוב. ואז היא מתקשרת, אומרת, אני לא רוצה להפריע, to bother, אני רק בודקת שאתה בסדר, הכל בסדר, כי אני לא שמעתי מה קורה, אוקיי? אז זה הסיפור של אמא פולניה, ואני רוצה לשמוע, אני בטוחה שגם אצלכם, לא משנה אם אתם מברזיל או מלבנון או כל מקום, גם אצלכם יש אמא פולניה. עכשיו, לסוף של הפודקאסט המצחיק הזה, אני רוצה להראות לכם משהו מאוד מאוד חמוד. יש אישה שקוראים לה הפולניה, בסדר? אני אראה לכם. קוראים לה הפולניה, וזה אתם יכולים לראות, אני רוצה, היא לא משלמת לי, she doesn't pay me, אבל אני מאוד מאוד אוהבת אותה, אז אני רוצה להראות לכם, יש כאן אני קמה, I'm waking up, בסדר? אני קמה.co.il, ואפשר לקנות כל מיני דברים של פולנים, אז אני מאוד מאוד אוהבת את זה. אז לדוגמה, היא כותבת כאן, אבל כל הוויטמינים בקליפה, מה זה קליפה? In the peel. כל הוויטמינים בקליפה, אוקיי? לא לזרוק את הקליפה. פה היא אומרת, הרבה עם אוכל. פה היא אומרת, אוכל זה לא משחק, אוקיי? אוכל זה לא משחק. Food is not a game. בסדר? פה היא אומרת, אוכל לא אוהבים. אוכל אוכלים, אוקיי? קלאסי, קלאסי מאוד. יש לה הרבה דברים. פה היא אומרת, איך אתה יודע שאתה לא אוהב אם אתה לא טעמת, טעמת is to taste, בסדר? אז איך אתה יודע שאתה לא אוהב אם לא טעמת? אוקיי, הרבה דברים. זה ממש קלאסי, זה ממש ממש קלאסי. אז בשביל מי אני הכנתי את כל זה, אוקיי? בשביל מי הכנתי, I prepared, I made, בשביל מי הכנתי את כל זה? ואפשר ממש לעשות מזה, אני חושבת שזה, כן, ממש אפשר, יש לה כל מיני דברים, אפשר לעשות לוח שנה, calendar, או שאפשר לעשות, יש כל מיני מדבקות, סטיקר, מדבקות, כל מיני דברים. בוא נראה עוד כמה, כי זה ממש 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 חמוד, זה קלאסי גם. אל תיגעו, אל תיגעו, מה זה אל תיגעו? Don't touch. אל תיגעו, זה לאורחים. This is for the guest, אוקיי? אל תיגעו, זה לאורחים. זה מאוד, מאוד קלאסי גם. אל תשאלו איזה יום היה לי, אוקיי? זה כל כך קלאסי, כי את אומרת, אל תשאלו, אבל את רוצה שהם ישאלו, אוקיי? זה מאוד, כן, זה גם ממש ממש קלאסי. אני כבר אנוח בקבר. מה זה כבר? אני כבר אנוח בקבר. I will rest in the grave. בסדר? מאוד קלאסי. אני כבר, I'll already rest in the grave. Don't worry for me. אל תדאגו. בקבר אני אנוח. בוא נראה מה עוד יש פה. זה גם מאוד חמוד. אני לא צועקת, I'm not yelling, אני לא צועקת, זה הקול שלי, it's my voice, אוקיי? אני לא צועקת, זה הקול שלי. הנה, אפשר אפילו לשים את זה ככה בחוץ, אם אתם רוצים. כמה זה חמוד. אצלנו לא זורקים אוכל, we don't throw food, זה ממש גם קלאסי. את רואה? כשאת רוצה, את יכולה, אוקיי? אחרי שאמרתי לך, זה גם ממש ממש קלאסי.
באמת סליחה שאכפת לי. מה זה אכפת לי? אכפת לי זה I care, בסדר? I'm sorry I care, בסדר? באמת סליחה שאכפת לי. זה אחרי שהיא מתקשרת והבן שלה אומר, די, אמא, מספיק, אני אוכל סנדוויץ', זה בסדר, די, אל תתקשרי. והיא אומרת, באמת סליחה, היא כל כך נעלבת, she's so insulted, היא אומרת, באמת סליחה שאכפת לי. ועוד אחד, ממש נעשה עוד כמה. בשביל מה את בכלל שואלת אותי? בשביל מה? For what? בשביל מה את בכלל שואלת אותי? אם תמיד בסוף את עושה מה שאת רוצה, אוקיי? האמת שזה, אני מסכימה. אני מסכימה והלב שלי עם האמא הפולניה. הילדה שואלת ומדברת, ואז בסוף היא עושה מה שהיא רוצה. אז היא אומרת, בשביל מה? בשביל מה את בכלל שואלת אותי? אם בסוף את עושה מה שאת רוצה. אבל גם רואים פה את השליטה, the control, השליטה שהיא רוצה שהבת שלה בדיוק תעשה מה שהיא רוצה, אוקיי? זה אני ממש ממש אוהבת. אני צריכה להביא את זה לאמא שלי. הבעיה שלי היא שאני יותר מדי טובה, אוקיי? אוי, אני כל כך אוהבת את הבבושקה. הבעיה שלי היא שאני יותר מדי טובה. זה ממש ממש אחד טוב. בוא נראה מה עוד יש פה. בשביל מי אני טורחת? Who am I working so hard? אוקיי. הכל אני צריכה לעשות בבית הזה. הכל אני צריכה לעשות. הכל. בסדר? וזה מאוד, זה ממש הקלאסי. זה מה שאני אמרתי. זה בסדר. זה בישראל אנשים פשוט מכירים את המשפט הזה. זה כל כך קלאסי. זה כל כך חלק מהתרבות, ה-culture. היא אומרת, זה בסדר. אני אשב פה לבד בחושך. I'll just sit here alone in the dark. בסדר? זה ממש ממש הקלאסי. וואי, את זה ממש אני צריכה. יש לה גם כוסות וכל מיני דברים יש פה עם הדברים האלה. הנה, יש לה עוד משהו. זה בסדר, אני אשב פה. בוא נעשה עוד אחד. חבל שלא אמרתם לי שאתם באים. It's a pity you didn't tell me you guys are coming. חבל שלא אמרתי לי שאתם... הייתי מכינה משהו. I would have made something, בסדר? אז הם גם ממש כל הזמן, כי גם לה יש הרבה אשמה, גילט. גם לה יש הרבה אשמה כל הזמן שהיא לא עושה מספיק, והיא כל הזמן צריכה שאנשים יגידו לה שהיא אימא טובה והיא בלבוסטה. בלבוסטה זה אישה שהיא טובה בבית, אוקיי? אוקיי, עוד שתיים ממש ממש חמודים שהיא אומרת לבן שלה, חכה, מה זה חכה? wait. חכה, wait and see, בסדר? חכה שהילדים שלך יעשו לך מה שאתה עושה לי. אני חושבת שכל אימא בעולם אומרת את זה לבן שלך. יום אחד הילדים שלך יעשו לך, they will do to you, מה שאתה עושה לי. ואז אתה תבין כמה אני קדושה, כמה אני מקריבה, how much I sacrifice. ואחרון, זה ממש ממש חמוד. טוב שיש לכם את מי להאשים. להאשים זה גם המילה אשמה, זה to blame, אוקיי? אוקיי, I'm happy for you that you have someone to blame, בסדר? טוב שיש לכם את מי להאשים. אז זאת האמא הפולניה, אני בטוחה שאתם כולם מכירים קצת מהדברים האלה. זה מאוד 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 פופולרי ומאוד רגיל, זה פשוט סוג של דיבור של אמא שהוא קצת פסיב אגרסיב, ובאמת האמהות שלנו, כפרה עליהם, we love them, הן עובדות כל כך קשה, כל הזמן הן נותנות את הנשמה, the soul, הן נותנות את הנשמה לילדים, אז אני חושבת שיש להם קצת זכות, they have the right, יש להם קצת זכות להיות קצת כמו אמא פולניה לפעמים. אוקיי, זה היה קצת פודקאסט קצת אחר, אני מקווה שיהיה לכם יום ממש טוב, ובעזרת השם, שבוע הבא אנחנו נחזור כרגיל לפודקאסט רגיל, כי עכשיו יש את המחשב והוא פה. שיהיה לכם יום טוב, בשורות טובות והרבה דברים טובים. ביי ביי.